הלכה מספר חזון עובדיה. מקצרים. חולה, הלכה בהלכות שבת בדיני אמירה לגוי. חולה שאין בו סכנה, בשבת אומרים לגוי ועושה לו כל צרכיו. מותר שגוי יעשה את צורכי חולה שאין בו סכנה. אתם יודעים שבמעייני הישועה, אז יש בשבת, ערבייה, כל מחלקה, כן, יש הלכות ערבייה, כל מה שצריכים לרשום, כמה היה חום, מדדו חום לחולה, זה לא חולה שיש בו סכנה. אז הערבייה היא רושמת את התוצאות. כי חולה שאין בו סכנה, מותר לגוי, מותר להגיד לגוי שיעשה לו את כל צרכיו. ואם יש צורך, עושה לו הגוי אפילו דברים האסורים מן התורה, כגון לאפות לו ולבשל לו. ומותר לומר לגוי, ניסוע להביא לחולה תרופה, אפילו דרך רשות הרבים. היה לנו כזה סיפור, אמא שלי הייתה צריכה איזו תרופה לעין, זה קרה לפני חודשיים, שלוש, משהו כזה, הייתה צריכה תרופה לעין, והתרופה לא, בכל הבתי מרקחת כאן בארץ לא היה להשיג את התרופה הזאת, רק בחוץ לארץ. שומע? המשחה הזאת היה להשיג אותה רק בחוץ לארץ. אז אח שלי מאמריקה, הוא דאג להשיג את זה, והוא שלח את זה לארץ דרך מישהו. אח אחר בא פה לשדה תעופה למצוא את הבן אדם. הוא יש את הבן אדם, הבן אדם אומר, לא יודע, לא הגיע לי שום משחה, לא... הוא לא ידע שהכניסו לו באשתו, לא יודע, ושמו שם בקיצור, שמו לו הוא לא ידע שיש לו את המשחה אצלו. איפה הוא נמצא? בראשון לציון. יום שישי אחרי צהריים, וזה ראשון לציון. טוב, וכבר נהיה שבת. עכשיו, אצל האח שלי באמריקה עוד לא שבת. הוא התקשר לעזר מציון בבני ברק, שם יושב רופא ערבי גוי, ואמר לו שבראשון לציון, בכתובת הזו והזו, יש משחה שצריכה להגיע לבני ברק לרחוב זה וזה. אז בליל שבת, ההורים שלי יושבים בסעודה, פתאום שום רכב עוצר ליד הבית. הרכב אמבולנס של עזר מציון. חכים אחרי כמה דקות, דופק, המשחה. זה גוי. גוי עשה מלאכה. לחולה שאין בו סכנה, להביא לו סמי מרפא, אפילו דרך רשות הרבים, וכן אם יש צורך, כוחל את עיניו. עד כאן.